האם אתן מודעות לזכויות שלך שיש לכם כעובד? כן. כן. מה אתם יודעות על זה? שיש זמן מסוים כאילו שצריך להפסיק לעבוד. יש הגבלת יש שעות. הגבלת שעות. ושכר כאילו. אוכל הפסקה. ומשלמים על נסיעות. האם אתה מודע לזה שבני נוער לא מקבלים את רוב זכויותיהם בתור מועסקים? כאשר הם עובדים? כן. מודע. מודע. האם אתה יודע שיש מקומות רבים שמשלמים לבני נוער באמצעות טיפים בלבד? אמת, בעיקר מלצריות. כמו טל. מה אתה חושב? היה מישהו שיצא אתכם פעם כבני... יצא לא. לא. אתם מכירים בני נוער ששכרם מורכב מטיפים בלבד? לא. כן. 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 מה אתם חושבים על זה? שזה לא בושה. לא, תרחיבי. תדעתי. אני חושב שאם הטיפים טובים, אז מה זה משנה אם זה גלום כמשכורת או לא? אתן חושבות שמישהו יצא אתכם מבחינה כספית בעבודה כאן? לא. האם אתן מכירות בני נוער ששכרם מורכב מטיפים בלבד? כן. מה אתן חושבות על זה? אני לא חושבת שזה רעיון טוב. כי זה לא טוב. לא? לא. כי יש אנשים שפשוט. כן, ויש אנשים שאומרים טיפים ואז הם... אתה חושב שמעסיקים מנצלים את הידיעה של בני הנוער בזכויותיהם? חד משמעית. דרך אגב, מעסיקים מנצלים גם מבוגרים שלא יודעים את זכויותיהם. אז גם את בני הנוער. איך אתה חושב שאפשר לשפר את המצב? שבני הנוער ידעו מה הזכויות שלהם. לתת מודעות. לתת את הקצבת כאילו. להוציא חוק. כן, חוק. להוציא חוק. לחוקק חוקים! לא לתת חוקים, הוא צודק.